זיו, ניצחון חשוב מאוד ושלוש נקודות חשובות מאוד. איך זה היה מהעיניים שלך, המשחק הזה? חלק מהזמן עשינו מה שאנחנו אוהבים לעשות. חילקנו מתנות, לפחות 4 במחצית הראשונה. היינו מוכנים למשחק התקפה של ריינה, של כדורגל יחסית ישיר, אבל עם הרבה שחקנים מסוכנים. דווקא את זה סגרנו, אבל התעקשנו. לא לשלב נכון בין ארוך לקצר וקצת לתת להם מתנות. למזלנו זה נגמר בלי גול. והבקענו, היו לנו התקפות לא רעות. חצי ראשון, חצי שני היה משולב. עוד דקות של הלחץ נתן את אותותיו, שמאוד חשוב לנצח ואיבדנו את הכדור מהר מדי, לבין דקות שכן יצאנו יפה ושקט, ואז לא עשינו את השני. אבל בדרך כלל אני לא אוהב 1-0. ה-1-0 האחרון שלנו היה על חדרה שלא אהבתי, אבל 1-0 גברי, בלי לספוג, קשה, טוב לנו. רציתם להשיג נקודות כדי לברוח מהתחתית, ובסופו של דבר זה מקרב אתכם איכשהו בנקודה הזו לפלייאוף העליון, משהו שכן אפשר קצת להסתכל עליו? אפשר להסתכל ביום שלישי, מכבי נתניה, שמינית גמר גביע, משחק קשה מאוד, קבוצה קשה, מגרש שאי אפשר להניע בו כדור יותר מדי. קרב אמיתי, כרגע אנחנו כולם שם, מקווה שאין לנו פצועים, שנאושש את העייפים, נעבור את יום שלישי ואחר כך נמשיך הלאה. כמה המשחק כזה באמת של הגביע, ניצחון שם יכול להוסיף למומנטום לליגה עצמה? ליגה זה ליגה, גביע זה גביע, יש לנו שבוע מורכב, עשינו וי על המשימה הראשונה, נעבור לשנייה. דואגים לקול שלך, איך הוא יגיע למשחק ביום שלישי? לא רק איך אתה תגיע, גם הקול עצמו. כן, נצטרך ללמוד לדבר יותר נכון, אולי לצלוק קצת פחות. יש לי שחקנים שיהיו בריאים, נועם, גלאזר, אין להם דם בוורידים. מניעים כדור מאחורה. אני אוהב את זה, זה מה שאנחנו עושים, אבל לפעמים בסדר, הקול של דבר פחות חשוב. תודה. תודה גם לכם. אוהד, כמה נהנית היום על המגרש? וואו, מאוד. הרגשה מדהימה לבוא לפה משחק בית עם כל הקהל שלנו, ושחקנו טוב גם. בישלת היום, כמו גם עוד משחקים. כמה אתה שמח לקרדיט שאתה מקבל בקבוצה מהרגע שהגעת? האמת, קיבלתי קרדיט מדהים מהרגע הראשון, קיבלו אותי מאוד יפה, ורואים את זה על הדשא. יש לי את הביטחון, באמת, הצוות, כל המועדון נותן לי ביטחון מדהים, ורואים את זה. ובכלל, ספר לנו קצת על המעבר שלך, להגיע מהליגה הלאומית לליגת העל, כבר להיות בהרכב, ספר לנו קצת על כל התהליך הזה. זו קפיצה גדולה מאוד, מאוד עבורי, כל הזמן חלמתי רק על ליגת העל. ופתאום כאילו מהרגע לרגע הייתי בטוח שאני אשאר בליגה הלאומית כאילו עד סוף השנה. פתאום באו הפועל ירושלים ולא חשבתי פעמיים. ידעתי שזה מועדון שאני... אין משהו אחר שאני... כרגע זה כאילו המועדון הכי מתאים לי את הרגע. וכן, באנו לפה בסוף, וזו ההחלטה הכי טובה שיכלתי לקבל. הכרת קצת את השחקנים בתקופה הזאת. מה יש לו עד אלמגור שיכול לעזור להפועל ירושלים? חושב שרואים את זה. יש לי הרבה כדורגל, אני יודע שאני יכול לתת הרבה. ויש לי את הבמה פה, הבמה הכי גדולה, לראות ולהראות את מה שיש לי ברגליים. שאיפות שלך בליגת העל ובכלל? בשביל להגיע הכי גבוה שאפשר. בהצלחה. תודה רבה.